בעזרת השם אנחנו נתחיל, לפני שנתחיל בכלל ללמוד על שמיטה, נתחיל קודם כל כמה מושגי יסוד בשמיטה, כל יום נלמד כמה מושגים, ואז בעזרת השם נתקדם הלכה למעשה. יש מושג קדשוה, קדושה ראשונה, קדשוה לשעתה ולא קדשוה לעתיד לבוא, וקדושה שנייה, קדשוה לשעתה וקדשוה לעתיד לבוא. מה זה, מה פירוש ומה זה קשור לשמיטה? אז צריך לדעת שכל שטח בארץ ישראל שכבשו אותה עולי מצרים, שעלו ממצרים כבר בפעם הראשונה והחזיקו בו, הוא התקדש בקדושה הזאת רק עד הגלות של בבל. תכף אני אסביר לכם מה זה אומר. ובגלל שגלו עם ישראל מעל אדמתם, הבטלה הקדושה בכל השטח שכבשו עולי מצרים, ואין הקדושה חלה לעתיד לבוא. לאחר מכן, כשהגיעו עולי בבל והם החזיקו בשטחי ארץ ישראל, חלה הקדושה גם לעתיד לבוא, והקדושה הזאת היא לא בטלה לעולם. מה זה אומר בפועל? לכן כל מקום שהחזיקו בו עולי בבל, בגלל שהקדושה היא לא בטלה לעולם, חלים עליה כל המצוות שתלויות בארץ, שזה אומר שביעית, תרומות, מעשרות, כל מה שקשור לארץ חל על זה. מה לגבי ירושלים? אז לגבי ירושלים, כותב הרמב״ם, שלמה המלך קידש את ירושלים ואת העזרה, שזה מקום המקדש, לעתיד לבוא. זאת אומרת, למרות שזה היה גם בקדושה הראשונה, בגלל שזה ירושלים, הקדושה של ירושלים היא לא בטלה לעולם, ויד היום הזה גם לעניין תרומות ומעשרות והכל. אז אם כן, זה המושג של קדושה ראשונה, קדשוה לשעתה, שזה עולה מצרים, ולא קדשוה לעתיד לבוא, וקדושה שנייה, שזה עולה בבל, קדשוה לעתיד לבוא, שזה מחזיק עד היום. מושג נוסף שהוא מאוד חשוב לענייני שמיטה, לאוקמה אילנה ולעברויה אילנה, ויש את השיטה של רש"י והרמב״ם ושניהם נחלקים. זה מושג מאוד חשוב. יש כמה מלאכות עיקריות לגבי השמיטה שמופיע לנו בתורה. יש לנו זריעה ויש לנו זמירה, ויש לנו קצירה ויש לנו בצירה. אז זריעה וזמירה בתורה רשום שזה איסור מוחלט, את צדך לא תזרע וחרמך לא תזמור, זה איסור מוחלט. אבל לגבי קצירה ובצירה, למרות שכתוב שאסור, מכל מקום כתוב שבת הארץ לכם לא אוכלה, ואם אנחנו כן רוצים לקחת, אז איך ניקח את זה אם אנחנו לא נקצור או לא נבצור? לכן באופנים מסוימים מוצר כן לקצור ולבצור. נלמד את זה בהמשך. מה זה לאוקמה אילנה ולעברויה אילנה? אז יש מלאכות של השדה והכרם שהן מתחלקות לשתיים. החלוקה הראשונה, יש מלאכות שהן נועדו כדי להשביח את האילן, כדי לגדל אותו, כדי להפריח אותו, וזה נקרא לעברויה אילנה. ויש מלאכות שהם באים רק לשמור על הקיום של האילן, שפשוט לא ימות. לא רוצים לפתח, פשוט שלא ימות. או שהוא לא ינזק, או שהוא לא ייסוג אחורה ממה שהוא נמצא עכשיו, יהיה במצוב גרוע יותר. המלאכות האלה נקראות לאוקמה אילנה. מה המקור של המושגים האלה? אז הגמרא במסכת עבודה זרה היא מביאה ברייתא שאומרת שאסור לגזום את האילן בשביעית, אבל מותר לזהם. אסור לגזום, אבל מותר לזהם. ושם הרש"י מסביר, כשנפלה הקליפה של האילן, מדביקים שם זבל וקושרים אותו שלא ימות האילן. ושואלת הגמרא שם, מה ההבדל בין גיזום שאסור לבין זיהום שמותר? עונה הגמרא, זיהום לאוקמה אילנה ומותר, וגיזום לעברויה אילנה ואסור. מה הפירוש? זיהום, הוא מקיים את האילן, הוא מציל אותו. אם עכשיו לא יעשו את הפעולה הזאת, האילן הזה יכול למות, ולכן זה מותר. וגיזום הוא רק מבריא את האילן והוא משבח אותו יותר, ולכן הדבר הזה אסור. ככה זה הפירוש של רש"י. עכשיו לעניין ההגדרות האלה, נחלקו רש"י והרמב״ם בעניין מלאכות שהם מדאורייתא, האם מותר לעשות אותם בשנת השמיטה על מנת להציל את האילן, או שאסור. לדעת רש"י, רש"י כותב שכל פעולה שנעשית על מנת להציל את האילן, היא בכלל לא נחשבת למלאכה. לכן זה לא משנה אם היא מדאורייתא או מדרבנן, הדבר הזה מותר. ולכן, לדוגמה, זמירת הגפן על מנת שיגדל, מותר לעשות את זה לצורך הצלת האילן. למרות שכתוב במפורש בתורה, את זפיח, את ענבי נזירך לא תזמור. משום שמה שאסור לזמור. לדעת רש"י, כל מלאכה שהיא נעשית לצורך קיום האילן, היא לא נחשבת למלאכה. לא משנה אם זה מדאורייתא או מדרבנן, ולכן היא מותרת. אבל דעת הרמב״ם, שאין להתיר מלאכות מדאורייתא בכלל. גם אם המטרה שלהם להציל את האילן כדי שלא ימות, לדעת הרמב״ם זה אסור. ורק מלאכות מדרבנן יתירו. לדוגמה, גיזום הענפים, גיזום ענבים יבשים. זה נקרא מלאכה מדרבנן. הדבר הזה מותר. וצריך להעיר שיש אומרים שבכלל, על פי רוב הפוסקים בזמן הזה, השביעית היא מדרבנן, אז לכולי עלמא, גם מלאכות מדאורייתא הן מותרות. זה שני מושגים שלמדנו היום.